כי עכשיו אנחנו מתחילים משחק בדיסבור. אני כבר משחק בו כמה, לא יודע, אולי שנה, ואני משחק עם חבר שלי, הוא משחק פעם ראשונה, אבל הוא כבר עבר את הטוטוריאל וקיבל כמה דברים טובים. אז אל תחשבו שאין לי בכלל סקינים. מה? איך אתה לא עדפת את זה? אוקיי. קיבלתי הרבה ריקודים וכל מיני. אחד מהם. כן. תעדוף את זה. או, נו. עוד שנייה אתה מת. אם אתה לא עודף את זה אתה מת. רק. זה קשה. לא מאמין. אני עדיין על 3 חיים. אתה נגדו עכשיו? כן. אני צופים. איך עושים את זה וכך? איך אתה קם בעולם? אתה צריך הרבה זמן להיות על מישהו, ובסוף אתה פשוט צריך כל הזמן להחזיק. איך קופצים ככה? זה קשה. זהו, ניצח. יש לי רק את כוח אחד. אני יודע, זה כוח. קשה להשיג כוחות, אבל יש לי כוח טוב מאוד. הנה, אתם רואים? יש לו סקינים. אז אל תגידו לנו שאין לו סקינים. איך משיגים עוד כוחות? בשביל זה צריך לעשות level up ל-level שלך. אוקיי. אומייגאד. זה 1v1? תסתכל עליי? זה כוננו עליך. לא, זה כולם על כולם. אל תדאג. אף אחד אבל לא עליי לשמורה. אף אחד לא עליי, אני לא משנה. הלפ. אם זה היה הולך עליך. תראה. וואי. הרגתי מישהו. יאללה, 1v1. לא, יש עוד מישהו. הרגתי בוט. לא, זה לא בוט. הנה, 1v1, אתה נגדי. כמה חיים יש לך? עלי 3. אחד אני חושב. מה, עשית? לא. כן. the win. יאללה, בוא. אני טוב במשחק הזה. אני משחק פה כבר שנה. משחק פה. זה מפה שאני אוהב. זה מפה שאני מאוד אוהב. אבל למה היה לך? זה גם על כולם? פוס 2. איך עושים 2? זה גם... כוח, כן. למה לא עשית אותו עד עכשיו? אני עשיתי. אל תדאג. בניח, אף אחד לא עליי. מה? הם כולם בוטים? אני הרגתי עכשיו את בוט אחד. אתה נגדי עוד פעם. 1v1. כמה חיים אתה? איפה אפשר לבדוק?
למעלה יש לך פסים, לפי הפסים אתה יודע כמה חיים יש לך. האם אני חושב? איזה מקצת חברים. מה? זה לא עושה לי תגעתי. טוב, יאללה. לי יש גאדג'ט טוב מאוד, הוא גם עושה לי מגן וגם זורק שתי כדורים, למרות שאחד מהם הוא לא אמיתי. אני רוצה גם להשיג את זה, לא? ואני רוצה את זה, יש לי תגעתי שכולם מקבלים, נכון? נכון, כל אחד מקבל אותו בהתחלה. או, זה טוב. אתה רק עליו. והוא רק עליי. כולם. אומייגאד! כן, אני זוכר את הבוס הזה. מה? כולם היו עליי. כולם היו עליי. זה לא עובד. אני מקווה שלא יהיה עכשיו בוס. קפיצה! דרך דמויות. דמויות. יש דמות טובה. יש לי את השלוש מאוד. יש לי שלוש דמויות. איך מקבלים? אוקיי, אני לא הצלחתי, אבל אני לפחות מקום שני. בוא. תראה מה אני יודע לעשות. אתה בטוח שזה דרך דמויות? כן. למעלה יש כזה ציור של בן אדם, של ראש של בן אדם. זה דמויות. אפשר להשיג שם דמויות בעזרת גיימים. הולכת עליי. לא מאמין. -1. איה. תחיה. מה? יש לך את הדמות של שתי אלה? לא יודע. אז איך עשית שתי... מה? לא ראיתי. גם אני. לא, יש לי את הגזית הראשון. רגע. אני בודק פה את הדמויות. איך אפשר לבדוק מה הם עושים? אי אפשר. פשוט אפשר לדעת לפי הדמויות. אז יאללה, בוא. אתה חי עדיין? כן. הנה אני רואה. תראה. הופ הופ הופ. הופ הופ. תראה. זה גם טובה. זאת גם טובה. אבל אין פה בוס. ויש גם מפה עם בוס ואנחנו ראינו בו כבר. כן, נראה לי מפה האחרונה ואפשר לסיים את הסרטון. לא ראיתי אותו. איפה אתה? אני במשחק. משום מה אני לא רואה אותך. אני רואה אותך. כן, אני פה, הנה אני, פה למעלה, פה למטה. זהו, אני נגדה. טוב, אני
אוקיי. אני קונה. קניתי. אני עושה סטריט פלייט. נו, כמעט עשיתי סטריט פלייט. אבל עשיתי סטריט פלייט הרבה זמן. יאללה בוא. זה סטפ חדש, אבל... בוא, עוד 9 שניות. יאללה בוא! 3, 2, 1, 0. אוקיי. אני פה למעלה. הנה, יורים עליך. אני מוכן להשתמש בפייקבול. ירו עליך. אני יודע. נו! תשכחו למוות חיים שלי. עוד פעם אחת אני מת. או, מינוס בוט 1. יואו, אם מלא פה. אדם, אתה לא יורה עליי? אי אפשר לדעת על מי אתה יורה, אז אני פשוט משתמש בהכל. כן, יש לך בטח את הבול השני. לא, זה מראה לי אחד רק. ולי 2. זה לי רק אחד. או נו, סטריט פלייט. נו! לא הצלחתי לעשות סטריט פלייט. כל 2, 3, 4, שלי מנוי. 2, 3, 4, יש לך מישהו חוץ מביוטיפול? יש לי עוד 3 אנשים. אז אחד מהם זה כנראה זה שעושה את הפייקבול. כולם בנים, אצלי 3 בנים, אחד כן, אבל פייקבול הוא גם בן. גילה תיארית 2. כן, אני יודע. גם אתה ירית 2. באמת? כן? אז אני רק ארית 2. כן, אבל 2 זה גאדג'ט לא כזה טוב. עוד שנייה אני מחליף אותו. אגב, אני המשכתי את הסרטון כי אני רוצה שהוא יהיה יותר זמן. שם לא יורים עליי. לא משתנה? יריתי עוד פעם 2. טוב, אבל הכי טוב בזה... הרגתי בוט. חשבתי שהרגו אותך. על כמה חיים אתה? אני על 3. אני גם על 3. איפה? לא כתוב לי כלום, לא מראה לי את זה. למעלה כתוב לך חרף ויש 3 פסים. זה החיים שלך. כל פס זה חיים 1. אתה נגדי. תפוס. עוד שנייה אני עושה לך סטריט פלייט. הופה. אני שכחתי להחליף את הדמות שלי. הנה. מה זה משנה חרבות? מה חרבות עושים לי יותר טוב? מה? מה חרבות עושים לי יותר טובים? שום דבר, זה סתם סקין. טוב, דבר אחרון וזהו. זה סתם ליופי. כן, אני יודע. אז זה שני דבר קונים את זה. נו, כדי שזה ייראה יפה, כדי שידעו שאתה משחק הרבה זמן. אולי זה עושה את הכדור יותר מהר, כי אתה יודע מה ירגע. לא, זה בגלל שהרבה זמן. אוקיי, אני חושב שאפשר לסיים את הסרטון. ביי.